929, מושג ישראלי מפרק התנ"ך היומי. מגיש קובי עוז, כתב דותן ארד. זכריה פרק ז', שמיר, לא מה שהרחתם. זכריה מתאר את סרבנותו של העם באופן ציורי, וליבם שמו שמיר משמוע את התורה. כמו בביטוי לב של אבן, גם לב עשוי שמיר, פירושו לב קשה ואטום. שמיר היא סוג של אבן חזקה במיוחד, וכדברי יחזקאל, כשמיר חזק מצור נתתי מצחך. לפי אגדות חז"ל, השמיר המסתורי נברא בבריאת העולם בערב שבת בין השמשות. השמדי, מלך השדים, סיפק אותו לשלמה המלך, ובאמצעותו סוטטו אבני המקדש. למילה שמיר במקרא יש משמעות נוספת, שיח קוצני. כמו למשל בצירוף השכיח, שמיר ושייט. אבל היום שמיר הוא בסך הכל שם עממי של צמח תבלין, ששמו הרשמי בכלל הוא שבט רחני. זה לא בישבש.